ערב טוב לכם, באמת כבוד, כיף להיות כאן, זכות. בפקולטה הזו באמת, איך אני צריך להגדיר את עצמי? אז אני פיזיקאי, אבל כתבתי לא מעט על אבולוציה ועל נושאים בביולוגיה, וגם הייתי הרבה שנים מרצה לפסיכולוגיה, לנוירופיזיולוגיה, אז בכל התחומים האלה, בחלקם פרסמתי, בחלקם חשבתי מחשבות, ובחלקם דברים שאני רוצה לחלוק איתכם. מיניות, אולי זה אחד התחומים שבהם אנחנו נתקלים בסתירה הכי חזקה בין שני ההיבטים המנוגדים שלנו כבני אדם. מצד אחד אנחנו יצורים חיים, כל מה שאומרת הביולוגיה על היבלית ועל העכביש ועל הג'וק ועל הדינוזאור חל פחות או יותר גם עלינו. אז אנחנו רוצים לדבר על מקומה של המיניות באבולוציה. המיניות כמעצבת את האבולוציה, המיניות כמעצבת אותנו, והאבולוציה של המיניות עצמה, יש כאן איזה קשרי גומלין מאוד מסובכים. בואו רק נזכיר שבאמת הרבה פעמים קדמוננו ביטאו, עוד לפני שהיו להם את הכלים שיש לנו, ביטאו את השניות הזאת, את הדואליות שבמיניות. וחשוב להזכיר את זה דווקא היום, כשיש איזו דעה מונוליטית של היחס של היהדות אל המין, זה לא מה שאנחנו רואים בסיפור הזה, שכ-2000 שנה לפני פרויד סברו חזל שכשאלוהים אמר על מה שעשה טוב מאוד, הוא התכוון ליצר הרע, ויצר רע במובן של יצר המין, שבלי יצר המין, בלי, נאמר, בשפה המודרנית, בלי הסובלימציות שלו, לא היו חיים ולא הייתה תרבות ולא הייתה התרבות האנושית. וכהד לזה עונה השטן לפאוס, אם אני זוכר נכון, תרגום של קפקפי לעברית, אני חלקו של כוח בתבל, תמיד לרע שואף, תמיד אך טוב פועל. אני חושב שהוא מתאר את אותה דואליות. אז באמת, זכר ונקבה ברא אותם, וכבר אנחנו רוצים לשאול למה. מה, אי אפשר היה, אנחנו רואים סביבנו, הדשא כאן בגינה והכל. אין הכרח במיניות לשם החיים, למה היינו צריכים את זה? וכאן צריך להיזהר, חברתי היקרה ומורתי רונית, אמרה שאני קונטרוברסלי לפעמים, זה אחד המקומות שאני בהם נהיה מאוד קונטרוברסלי. הנטייה הרדוקציוניסטית שיש כיום, גם באוניברסיטאות ישראליות לצערנו, באמת לראות בביולוגיה את חזות הכל. יש כאן איש, יש כאן אישה, עולם שלם, מחשבות, דמיונות, רצונות, תקוות, שאיפות. הוא יש לו תאי זרע, לה יש תאי ביצית, וכאשר אנחנו רואים התייחסויות של פסיכולוגים ושל אנשי בריאות הנפש שחושבים שזה כל הסיפור ומכאן אפשר לגזור את הכל, אז אני חושב שזה מאוד לא נכון, אני חושב שתסכימו איתי. יחד עם זה, בואו ניתן כבוד לתפקידה של הביולוגיה בעיצוב ההתנהגות שלנו, בעיצוב ההבדלים בין גברים ונשים לטוב ולרע. אז סתם אולי הערה פילוסופית, אני לא יודע אם יש לנו זמן לדברים האלה, אבל הפילוסופים שתמיד התעניינו בקשר בין צורה לבין חומר, השולחן הזה עשוי מעץ, אבל יש לו צורה של שולחן, אז הוא יכול להיות שולחן שהוא לא מעץ, וזה יכול להיות עץ שהוא לא צורה של שולחן. אפלטון האמין שהצורות ביקום, בבריאה, קדמו לחומר. אריסטו טען שלא נכון, אבל אריסטו הוא זה שטען שהגבר הוא זה שנותן את הצורה במעשה הרבייה, והאישה רק נותנת את החומר. זה גם אותו האיש שאמר שלגבר יש יותר שיניים מאשר לאישה, ולנו כיום קשה להבין מה היה כל כך קשה לו לומר לאשתו. אני כותב ספר לדורות שהאינקוויזיציה תעלה אנשים על המוקד אם הם לא יסכימו איתי. אכפת לך לפתוח רגע את הפה שאני אספור לך את השיניים, אבל הוא השאיר את האיוולת הזאת כמו עוד כמה דברי איוולת, למרות שהוא היה איש כל כך חכם. וזה גרגור מנדל שהראה שזה הבל הבלים, שהאישה נותנת לא רק את החומר אלא גם את הצורה, ובכך, ובואו נתחיל בזה, היא בעליונות מוחלטת עלינו הגברים. נכון, היא נותנת את החומר, צדק, אפלטון, אבל היא נותנת גם את הצורה. אנחנו נותנים רק את הצורה, אז בואו נדבר באמת על זה. יכול להיות שמה שאני אומר כבר ידוע לכם, אז הקצר כאן, כשאנחנו מביאים יצור חדש לעולם, אז היצור הזה צריך את המידע הגנטי איך להתפתח, אבל לא יזיק שיהיה איתו גם מעט מזון. גם כשאנחנו טומנים זרע באדמה, אז יש מים, יש מינרלים, אבל רצוי שהוא יהיה בתוך חבילה כזאת ראשונית, לפני שהוא יפתח שורשים וידע להפיק אותם בעצמו. זו הסיבה לעובדה הביולוגית הפשוטה, תא הביצה לעולם גדול,
עשרות ומאות מונים מתא הזרע. תא הביצה מכיל לא רק את המידע הגנטי, אלא גם את המזון. אז זה יכול, צריך להיות בגרעין של האגוז, זה ודאי צריך להיות בביצה שהיא תא יחיד, תא בודד, רק בגודל ענק לאין שיעור, ודאי ביחס לזרע. ובכל מה שאנחנו, בכל מה שאנחנו רואים, וכיום עם התפתחות חדשה בביולוגיה שקצת מנסה להחזיר אותנו לימי למר, כי יש גם טענה הטענה של התורשה האפיגנטית, זה שבתוך המזון שהאם מעבירה יש גם עוד איזה מערכת של מידע גנטי, אבל לא נעסוק בזה. אבל בואו נעסוק בעובדה שבעיניי מדהימה, הנה התינוקות האלה לא יודעים שום דבר מהחיים שלהם, נכון? שני תינוקות חמודים, ואומרת לנו הביולוגיה, הזכר שבהם יגדל, יהיה ילד, יהיה לו שיער על הגוף, והכל יתעבה והכל, ואז יהיו לו תאי זרע. התינוקת הזאת, כל תאי הביצה שלה, כל הביציות שלה, כבר נמצאות בה. איזה הבדל, איזה הבדל ענק, ובואו לא נשכח אותו. האבולוציה משקיעה הרבה יותר בתאי הביצה, הם מעטים, הם נדירים, ודאי חלקכם היו עדים למסע היסורים המפרך של פרינצסות, אנחנו הגברים יכולים לצחוק עליהם, שהם עברו גיל מסוים והם רואות איך הביציות שלהן מצטמצמות במהירות, כי החלון של הטבע כל כך אכזרי כלפיהן, בעוד שהגבר יכול להמשיך ולהתבטל. הטבע היה מאוד לא נהג בצורה מאוד מפלה בעניין הזה, ומכאן צמחו עוד הרבה אפליות אחר כך. למה בכלל סקס? אנחנו אומרים, צריך סקס ואולי בזה היינו צריכים להתחיל. למה אי אפשר שתהיה רבייה וגטטיבית? אני חושב שכולכם יודעים. ברגע שיש ערבוב של גנים, אז אנחנו מוסיפים, האבולוציה צריכה שני דברים. היא צריכה ריבוי, היא צריכה מוטציות, היא צריכה גיוון, ואז היא צריכה את הברירה הטבעית שחותכת וכותלת באכזריות על ימין ועל שמאל. אם נחכה רק למוטציות, שיעורן ידי נמוך, בעוד שאם יש ערבוב של גנים, אז יש לנו גיוון ענק בכל פעם שבא צאצא חדש לעולם, ודאי כשבאים הרבה צאצאים, וכך העמידות של אוכלוסיות, למחלות, לאסונות, מובטחת כאשר אנחנו יודעים שהם לעולם לא יהיו זהים לחלוטין, אלא יהיו שם אין ספור וריאציות שיכולות להבטיח שאם תהיה פעם איזושהי קטסטרופה, אז יהיה מי שישרוד, או יהיו כאלה שישרדו, ויקימו את כל האוכלוסייה מחדש. אז אנחנו היינו צריכים, וכך היינו צריכים להתחיל, היינו צריכים את המיניות לצורך האבולוציה, אבל מהרגע שאמרנו שיש צורך בשני שותפים, מיד קמה השאלה, מי מאיתנו ידאג? הצאצא הזה צריך לא רק מידע גנטי שנחליף, אלא גם חבילה מסוימת של מזון, בא צד אחד ואמר, אני אתן את זה, וכך נוצרו זכרים ונקבות. כשההבדל ביניהם הוא עצום. בואו נזכור עוד דבר אחד, שלא רק שעשינו את הדבר הזה, שצד אחד נותן את הזרע וצד אחד נותן את הביצית, אלא היטלנו על עצמנו עוד מגבלה, קשה לאין שיעור. תסתכלו על הצמח, גם אם יש בו רבייה מינית, די בייחור קטן שניקח ממנו, מעלה קטן שלו, מהעצה הזאת, וממנו יצמח צמח חדש. לא כך ביצורים המפותחים יותר, לא כך ברוב האוקריוטים, לא כך בוודאי ברב תאיים. כאן נוצר המצב שבו קבוצה מסוימת של תאים, מהרגע שנוצרה הדיפרנציאציה שמהביצית המופרית שמתחלקת לשתיים, לארבע, עכשיו יש תאי אור ותאי דם ותאי עצם וכך הלאה, קבוצה קטנה של תאים היא תאי המין, היא זו שתעשה את הרבייה. למה? בעיקרון כל תא בודד מכאן או מכאן או מכל מקום היה יכול לעשות לנו את העבודה הזאת. מדוע אנחנו יצרנו את הצינור הכל כך קטן הזה, הכל כך צר, הכל כך פגיע כדי להתרבות? בעוד שבאמת המידע הגנטי נמצא בכל תא ותא בגופנו, בקסקסים שנופלים לנו מהשערות. והתשובה היא פשוטה. כיוון מהרגע שנוצרה המורכבות, אנחנו צריכים את הערבות ההדדית הזאת של כל הקבוצות התאים, של כל הרקמות, זו אל זו. מה נעשה אם אנחנו רוצים שהכליות ידאגו לכבד, הכבד ידאג לתחול, התחול ללב, הלב למוח, כולם ידאגו זה לזה. יש רק דרך אחת לעשות את זה, לומר, אם כולכם תתנהגו יפה זה אל זה, כל אחד יסייע לשני, רק אז קבוצה קטנה מביניכם, שהיא נושאת את המידע הזהה אצל כולכם, היא בשמכם תבוא אל מיטת הכלולות או לאן שצריך, ותביא את המידע הגנטי.
לולא היינו עושים את זה, האוזן הייתה אולי דואגת לעצמה, הציפורן הייתה דואגת לעצמה, כל תא בגוף היה דואג לעצמו, מפני שהוא יכול להתרבות. שמנו אותם כבני ערובה, זה בידי זה, בכך שאמרנו, קבוצה קטנה, תאי הזרע או תאי הביצית, הם אלה שיעשו את העבודה. זה המחיר של המורכבות שלנו. טוב, הבנו, אז צריך סקס, וצריך שיהיו זכר ונקבה, אבל למה עכשיו, אם כבר צריך את זה, צריך גם את הצרה הצרורה הזו ששמה חיזור? למה אפילו כשאנחנו יורדים אל בעלי חיים, מה שבעינינו הם נמוכים מאוד, אף פעם לא ניגשים אל האקט של הפרו ורבו ככה כמות שהוא, אלא צריך לפני כן איזה טקס שבחלק מהמקרים הוא נראה טיפשי להחריד, אנחנו עוד יכולים להבין שירה של ציפור או משהו כזה, אבל בחלק מהמקרים אנחנו רואים דברים אחרים ומוזרים מאוד, ולמה אנחנו צריכים את זה? אמרה חווה לאדם, אמרה הנקבה לזכר. יש לנו אינטרסים משותפים. אני בוודאי רוצה, אני לא אספר לך על הבן דוד המשוגע שלי ועל דודתי הצולעת ועל הסבתא שלי שאין לי מושג מי. תראה, אני יפה, אני חמודה וכל זה, נכון? יש לי גנים טובים, כדאי לך איתי. אני לא מספר לך מה שיש. אני רוצה לברר שאצלך יש גנים טובים. איך? לי אין בעיה להוכיח את זה. כל מי שעבר, אפילו להטיל ביצים, אפילו לדגור עליהם, שלא לדבר על הריון, כל האוסטאופורוזיס, חלב, להניק אותם, לרוץ, לשמור עליהם, כל הדברים האלה. תבינו שאם תהיה לאותה נקבה בטבע, הבעיה הקטנה ביותר, אני לא מדבר על קרדיולוגית או אימונולוגית, דרמטולוגית, פזילה קטנה או משהו כזה, מובטח לה שהיא תתפגר די מהר. נסו לחשוב על ציפור שאוכלת חרקים, שצריכה כל היום לרוץ ולהביא חרקים יותר ממשקל גופה וממשקל גוף כל צאצאיה, כדי להכיל את היצורים הרעבתניים האלה כל הזמן. הפגם הכי קטן, ציפור אין שבורה והתאמרות. אז אומרת הנקבה, או שעברתי את זה או שאני הולכת לעבור את זה. אבל אתה נסיך פרינס צ'ארמינג שלי, מה אתה מביא לכאן? להראות שרירים זה לא חוכמה. איפה המבחן האמיתי כשאני הולכת לעבור אותו? מה עושה המסכן? אומר, תראי, או שהיא אומרת, לא, יש המון כמוך, זכר אחד כמוך מספיק ל-20 כמונו, לך אל חבריך, תרביץ להם, תנשוך אותם, תשברו זה לזה את העצמות, תנגחו זה את זה, תדפקו זה בזה את הראשים. מי שישאר, יש על מה לדבר. וכאן אנחנו רואים את ההבדל. הבולבולים האלה, בולבול הכוונה למין של ציפור, אני מבקש, כן? אנחנו לא מבדילים מי זכר ומי נקבה שם. מהסיבה הפשוטה שהוא אומר סליחה. אוקיי, אז אני לא יכול להטיל ביצים. מהרגע שהטלתי את הביצים, אני דוגר, אני מטפל בהם והכל. אין דמורפיזם מיני בבולבולים, כולל מקרים, כלומר, אנחנו אף פעם לא יודעים מי זה הוא ומי זה היא, כולל מה שהתברר בשנים האחרונות, שלפעמים זה הוא והוא והיא והיא, כן, גם אצלם יש את הגיוון הזה. אבל אין שם שום סיבה לזכר להתאמץ יותר, כי הוא מתאמץ בגידול הילדים. שונה המקרה לחלוטין בציפור שמצד ימין. שם עוד מעלתו לא מתעניין בכלל בצאצאים. כל החוכמה היא באמת אם הוא יצליח להרבות כמה שיותר נקבות. אמרו לו הנקבות, יתכבד כבודו עכשיו ויוכיח לנו שהוא שווה משהו. ועכשיו הוא בא עם תעודת העניות המגוחכת והפתטית הזאת שמאחריו. תסתכלי על הנוצות האלה. את יודעת, זה שכל יום שאני שורד זה נס. נמרים פה, ועיתים שם, וינשופים פה, וקופים כאן, וכולם, כולם רוצים לאכול אותי כשאני בקושי אף עם הדבר הזוועתי הזה. עכשיו את מוזמנת להסתכל, נכון שהוא סימטרי, נכון שאין לי שלשול, כי אם היה לא היית רואה את הברק הזה. נכון שאין לי שום מחלת אור, כי כל הנוצות האלה שהם בדיוק החלקים שלהם שלמים והכל, זה מעיד שכל המינרלים נמצאים אצלי, לא היית רואה את כל הצבעים האלה. יכול שאני אתפגר עוד יום-יומיים, אבל אם שרדתי עד עכשיו, אני מקווה שתראי בזה שווה ערך למאמץ האדיר שלך בגידול הצאצאים. אם כן, זה הדיל. צד אחד עושה מעשה עיוולת וטיפשות שלא יאמנו, כמו להצמיח לעצמו איבר כל כך מיותר ואווילי, רק כדי להראות את האקוויבלנט, את שווה הערך למאמץ של זוגתו בהבאת צאצאיהם לעולם. אני צריך כאן לעשות צדק לאיש מדע משכמו ומעלה מהאוניברסיטה הזאת, שבמשך שנים אני מודה שאמרתי שמה שהוא אומר הוא מופרך, הוא מדבר שטויות, ובשנים האחרונות המתמטיקה בביולוגיה, גם בביולוגיה קובעת המתמטיקה, היא הוכיחה שהוא צודק. עמות זהבי לפני שנים רבות דיבר על ההכבדה, והוא טען שזכרים בעיקר צריכים להוכיח
לאור ההבדל במבחנים האבולוציוניים שמחכים להם, זכרים צריכים להוכיח את יכולתם, את בריאותם, הקרדיולוגית, הדרמטולוגית, האורתופדית, על ידי מטלות אביליות כאלה מסוג הזנב של הטווס, שמעמידים אותם בסיכון. כאן מתבקש תיקון לתיאוריה של דרווין, שסבר שכל מה שעושים בעלי החיים וכל מה שיש בהם זה לקיום המין ולשמירה על חייהם. לא, ישנם מקרים שבהם בעל חיים מסכן את חייו, למה שנראה כבזבוז נוראי, כאיוולת שלא תאמן, אבל על ידי כך הוא מבטיח לנו שהגנים שהוא העביר לנקבה, הם טובים ועמדו במבחנים שווים לאלה שהיא עומדת בהם. אולי דוגמה טובה לזה, לסוג של חיזור. אנחנו מכירים את החיזורים הרגילים, נכון? של הציפורים ושל הכנריות וכך הלאה. אני מדבר על מנהגי החיזור של זבובים, ממשפחת הפיזוזיות, ונתחיל אולי בזבוב הזה. הוא לא שר לנקבתו שיר, הוא לא מפריש איזה הורמון שיגרה אותה, לא כמו הצרצר שמנגן לה בכינור. כל מה שהוא עושה, כיוון שזה זבוב טורף, שכמו הכביש, הוא טובה קורים, הוא טובה קורים, עושה מהם כדור, מחזיק את הכדור הזה בין שתיים מרגליו הארוכות, מעופף בחן כזה באוויר, ו-of all things, כמו שאומרים, that turns her on, אם הוא עשה את זה יפה, היא נדלקת עליו והיא אומרת כן, ויש על מה לדבר. למה? למה בחר היצור הזה דווקא בשיטה הזאת? אני אתחיל אולי בכך ש... אזכיר עובדה ידועה באבולוציה. הרבה פעמים כשאנחנו תמהים לקיומו של איבר מסוים בגוף כלשהו, בצמח או בחיה, ואנחנו לא יודעים, ככל שחקרנו את אותו אורגניזם, אנחנו איננו יודעים את תפקידו של אותו מבנה, אין לנו ברירה אלא להרחיב את מבטנו לאותה משפחה, למינים אחרים באותו סוג, לסוגים אחרים באותה משפחה. איך אנחנו יודעים מדוע יש לנחש מין עצם מוזרה כזאת באמצע השלד, שהוא לכאורה ללא פגם, מין חוט שדריים, מין עמוד שדריים חזה, ואין לו שום דבר אחר, אבל יש שם איזה עצם מוזרה. רק בהגדלה אנחנו רואים שזה אגן שהתנוון, ואנחנו מבינים עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הלטאות, על קרובים אחרים של הנחש, שפעם גם הוא היה איזו לטאה, ושעכשיו מה שאנחנו רואים זה איזה שריד. והאיש שקיבל פרס נובל על המחקרים בתחום הזה של האתולוגיה המשווה, קונרד לורנס, עשה דוקטורט באנטומיה משווה, ועבר עם זה להתנהגות, ואמר, כשם שקודמיי חקרו באופן משווה, comparative, את צורת הנוצות וצורת השלד וכל מיני צורות אנטומיות אחרות ביצורים חיים, אני אחקור את ההתנהגות שלהם, ובמקרה הזה אומר, בוא ניקח הרבה מקרובי המשפחה האלה של משפחת הפיזוזיות, ואולי נוכל להבין מכל המשפחה מדוע הפיזוזית הזאת בחרה דווקא בטקס החיזור הזה. אם כן, אז זה מה שקורה אצל הפיזוזית הזאת, והנה אנחנו מגלים שיש לה עוד קרובת משפחה. שם ההבדלים בין הזכר והנקבה הם די גדולים, ולהזכירכם מדובר בזבובים טורפים. אי לכך, יש כאן משהו מזוג הנעים המועיל, כאשר אחרי האקט של ההזדברות, כשהזכר שמח וטוב לב רוצה ללכת לדרכו, היא תופסת אותה ואומרת, לאן אתה חושב שאתה הולך בדיוק? והוא אומר, לספר לחבר'ה? לא, אתה צריך להישאר לארוחת הערב. אתה ארוחת הערב במקרה. וכן, הזכרים, כפי שאתם מבינים, לא התלהבו מהגישה הזאת אל המיניות. כן, אני מבין שיש כאלה שכן מתלהבות, אני מוחה. ואי לכך, תקסו עצה, ישבו וחשבו שבעה ימים ושבעה לילות, או את הגרסה האבולוציונית של זה, ואמרו כך. הרי אנחנו זבובים טורפים, נכון? בוא נציל את חיינו על ידי כך שניקח איזה פרייר, איזה חרק אומלל אחר. נגיש אותו לאהובתנו, נגיד, נו, איך אני בשבילך? תגיד, סבבה. ואז יש לנו זמן לקוויקי מהיר, נעשה את זה בזמן שהיא עסוקה במשהו אחר, ואז אולי גם ננצל ונספיק אולי לספר לחבר'ה ואולי לעשות, אולי לחזור על המבצע. לפני כמה שנים צוות יפני תיעד זכר סוציומט אחד שאחרי האקט של ההזדברות חטף את הטרף מהנקבה וניסה את מזלו אצל נקבה אחרת. סוציומטים יש בכל מקום. ואז אנחנו נתקלים בכמה מינים שהם מיני ביניים. עכשיו אנחנו מבינים שהפיזוזית הראשונה שחקרנו היא שוחרת שלום, אין שם קניבליות. הזכר והנקבה בערך באותו גודל ואין צורך לעשות את הדברים האלה. אבל יש מין אחר ששם
כל אקט של הזדווגות הוא סכנת נפשות, ועכשיו אנחנו מבינים שנוצר מעבר הדרגתי ביניהם. מן הסתם, אנחנו רואים מיני ביניים כאלה, שבהם הזכר מגיש לנקבה טרף, אבל עטוף בהמון קורים, זוכרים בימי ההולדת שלנו בילדות, את החבר הכי טוב שהביא לנו מין מתנה גדולה כזאת, שהיינו צריכים הרבה להתעסק בה עד שמצאנו את המסטיק בזוקה או מה שלא יהיה. אז יש מינים שעושים משהו כזה, ויש מינים שנותנים מין מעטפת קורים, שלפעמים יש בה משהו ולפעמים אין, ואז אנחנו חוזרים לפיזוזית הראשונה. ששם אין צורך, אין שום פחד, אבל קרה דבר מעניין. הרי יש צורך, הצורך שדיברנו עליו קודם, שהזכר יוכיח לנקבה כמה שהוא בריא, במקרה הזה הוא מייצר קורים, לבנים, יש לו הרבה חלבון, אין בו זיהומים, הלובן, ויש לו סבלנות לעשות את כל הדברים האלה. לא שונה בהרבה, אני אעז לומר, ואני הולך כאן בעקבות קונרד לורנס, למה שקרה אצלנו בכל מיני תקסים שלנו שעברו באופן לא ביולוגי, אלא חברתי. כשאנחנו נפגשים, מחוות הידידות הכי שכיחה בינינו היא לחיצת היד. אנחנו לא כולנו זוכרים שלחיצת היד הזאת במקור לא הייתה מחוות ידידות בכלל, אלא מחווה של חשד. בימי הביניים כשהיינו פוגשים מישהו מחוץ לעיר והוא רוצה להתקרב אלינו ואנחנו לא רוצים שיתקרב כי שלא ישלוף איזה חרב, אז הוא אומר תחזיק לי את היד. אז ברור שאם אני אסתובב כאן בקמפוס עם חרב אז יצלצלו לאברבנל או מה הדבר הכי קרוב, אבל אנחנו לוחצים ידיים. כנ"ל כשאנחנו משיקים כוסות במסעדה, פעם עשו את זה מפחד שאולי מישהו מרעיל אותי. אז בדרך הזאת שבה תפקוד אחד עבד במהלך השנים, אבל הופיע תפקוד אחר לא פחות חשוב, אנחנו מקבלים פתאום הסתכלות, אני מאמין שיכולה גם לעזור לכם בפרקטיקה, ההסתכלות הפילוסופית, הביולוגית הזאת, אולי פרספקטיבה טובה יותר על הבעיות שאתם נתקלים בהם ביום-יום בקליניקה. אז בואו נזכיר עוד דבר שבו אנחנו עומדים במקום מאוד חשוב בעולם החי. אם אני זוכר נכון, לציפור הזו קוראים בעברית של צדף, ואפשר לראות אותה גם בארץ. אז יש לציפור הזאת ביצים מדגם מאוד אופייני, כפי שאתם רואים, הניקוד הזה, גם צבעים מאוד יפים. ועכשיו הנה דבר מעניין, זו הביצה הנורמלית. מה קורה אם אני יוצר העתק של הביצה הזאת? דומה לה לחלוטין, אבל יותר גדול. אנחנו רואים דבר מוזר. הציפור שביצה כזו התגלגלה לה מחוץ לקן, יש לה עכשיו את האינסטינקט הזה להחזיר אותה, מתעלמת מהביצה האמיתית ומגלגלת את הביצה הגדולה יותר. זה הרעיון של הסופרסטימולוס, של הגירוי העל שגורם לנו לפעמים לזנוח את הגירוי הביולוגי הנכון ולעשות דבר שהוא אפילו יכול לפגוע בנו. רק פה במזנון הסמוך קנינו, רובנו מן הסתם קנו מאכלים שיש בהם עמילן לבן וסוכר לבן, כלומר יצרנו סופר סטימולוס שהפירות שבחוץ לא יכולים להתחרות איתו ועם הנזקים שבאים יחד עם זה. אז עד שאנחנו לועגים לציפור הזאת על מה שהיא עושה בתחום המיני, מי מאיתנו לא מכיר את הדבר הזה? יש, לפחות מבחינתנו הגברים, סטנדרטים מסוימים של יופי בתקופה הזאת, מה קורה כאשר בא מישהו ומקצין אותם עד כדי כך שאני חושב שהרופאים שביניכם יגידו, אני לא רואה את הבחורה הזו נכנסת להיריון או יולדת בתנאי גוף כאלה. ואם אתם רוצים לדעת עד לאן זה יכול להגיע לפעמים, תסתכלו על הבחורה היפהפייה והחמודה הזאת. הנה מה שהיא שילמה כדי להיות כזאת. כן. ועכשיו קרה לפעמים שגברים בקהל אמרו לי ביושר, זו שמימין יותר סקסית, מה את רוצה? אמרו לי במבוכה, אבל כן, זו מגרה אותי יותר. הנה עד כמה אנחנו לפעמים לא שונים מהחיות במובן הזה, שלפעמים צורה מוגזמת, מופרזת, קריקטורה ממש, יכולה להטות אותנו מהמטרה הביולוגית האמיתית. סיפור ידוע. האם שמתם לב למה כתוב בתחילת המצגת שלי, קופי לפט? אין זכויות יוצרים על המצגות שלי, זה אומר שכל דבר שהייתי צריך לומר את זה בהתחלה. אם ההרצאה הזו מעניינת אתכם, תיכנסו לאתר שלי, תכניסו את שמי לגוגל, תיכנסו לאתר שלי, תיכנסו למקום של המצגות, תורידו, תצטטו, תסלפו, תגנבו, תגידו שאני גנבתי מכם. זה רק עושה לי אושר, והסיבה היא שכל מה שיש לי אני גונב מהאינטרנט, אז מה בעיה להחזיר לאינטרנט? בסדר. אז זה האיש שאנחנו חייבים לו כל כך הרבה מהדברים האלה, קונרד לורנס, שאני ממליץ
את הספרים שלו הוא כתב לפני 60 שנה, והרבה מהדברים שהוא אמר הם שנויים במחלוקת, והרבה מהדברים שהוא אמר הם הופרכו, אבל הוא היה מדען מהסוג הישן הזה, חוקר טבע, שבעצמו מגדל ברכיות שרק בקעו מהביצה, ונהיה אמא שלהם, ואז הוא מתאר את מה שקרה. מה שאתם רואים מצד שמאל, זה הלקח שכולנו למדנו מקונרד לורנס. קונרד לורנס הוא זה שמספר איך כשהוא גידל אפרוחים של ברכייה, ואז הוא אמר להם כמו בשיר, כשהוא גידל אותם במדגרה, ואז בוקר אחד הלך אליהם, וכמו בשיר אמר, ברווזים, ברווזים, בואו לאכול, בואו לשתות, ושלא כמו בשיר, הם הסתדרו בשורה והלכו אחריו, והוא לקח על עצמו את הפרויקט הזה של להביא אותם לבגרות. דבר מוזר ומעניין קרה עם הציפורים האלה, עורבים ואחרים שהוא גידל, כשהם הגיעו לבגרות מינית. כולם ללא יוצא מן הכלל ניסו להזדבג איתו. מה שמלמד אותנו משהו על החשיבות של ההטבעה בינקות, אפילו ביצורים כאלה קטנים, על הבחירה המינית בגיל מאוחר יותר. אני מסתכל לכנף של האטלף, אם יצא לכם, ולא צריך להבין הרבה ביולוגיה, ולא צריך לדעת את כל הפלאונטולוגיה, כדי להבין את הסיפור המדהים שקרה כאן. אנחנו רואים כאן ארבע אצבעות, אנחנו רואים את הפרקים, אנחנו רואים את האגודל, את הציפורניים, ואנחנו מבינים שהיה כאן איזה סיפור שלפני כ-200 מיליון שנה, עכבר אומלל קיפץ מעץ לעץ כשכולם טרפו אותו, ואם הייתה איזושהי מוטציה, שהשאירה איזה דלדול של אור שאפשרה לו קצת לדעות, הוא עלה עכשיו על המסלול הזה של המוטציות שהפך את הפלא הלא יאמן הזה של כף רגל לכנף, מה שאנחנו רואים גם בכנף של הציפור או בסנפירים של לוויתן, שכולם היו במקור כפות רגליים, כלומר, בתוך האנטומיה שלנו, בתוך הפיזיולוגיה שלנו, אם נדע איך לחפש, נראה את השלבים הקדומים יותר, שיכולים אולי גם לספר לנו קצת איפה מתקלקלים הדברים, כשאנחנו מבינים שזה לא מחשב חדש שקנינו, אלא מחשב ששודרג, שאוספנו לו מדי פעם חומרה, שאוספנו איזה דיסק וכך הלאה. אולי אני מגזים בדוגמאות, אבל זה יפה. תסתכלו על החלבלוב, שאתם חושבים איזה פרח יפה, ואתם מבינים שממבט קרוב יותר שהאבולוציה סידרה אתכם. זה לא פרח. אלה אינם עלי כותרת, אלה עלים שבמקום כלורופיל יש בהם אנטוציאן, שהצטופפו מסביב להרבה פרחים שנראים לכם כאבקנים, כלומר, באיזשהו שלב, ואין לי מושג למה, הפרח הזה ויתר על צורתו הרגילה, אחר כך התחרט, ובאלתור שלו לקח הרבה עלים רגילים, הפך אותם לעלי כותרת, לקח הרבה פרחים קטנים ומנוונים והפך אותם למעין אבקנים, ויצר מחדש את מה שאנחנו חושבים שהוא פרח, שהוא למעשה תפרחת שלמה. וזה מה שאמרתי קודם על הנחש, יש לו רודימנט בדמות אגן ירחיים ורגליים. אז הרעיון הוא כזה. אולי הייתי צריך להביא, יש רופאים פה, רפלקס בבינסקי למשל, דוגמאות כאלה שאנחנו רואים אצל התינוק, סוג של רפלקס, סוג של התנהגות שיעלם אחר כך. עושים לתינוק את התנועה הזאת והוא פורס את האצבעות. תבואו כמה חודשים אחר כך, שנה אחר כך, והוא כבר יעשה את הרפלקס ההפוך. בזמן מחלה, וזה הדבר החשוב, כאשר מרכז גבוה במערכת העצבים נפגע, זה שמתחתיו יחזור ויעלה, ואז יכול הנוירולוג או הרופא לדעת איפה קרתה הפגיעה. אז תורת האבולוציה נותנת לנו, וגם לרפואה, דרך הנוירולוגיה, ותכף נראה גם דרך הפסיכולוגיה, הסתכלות מאוד מעמיקה על קודם כל על העוצמה שלנו, ובית על הקלקולים שלנו, שכאשר בזמן מחלה או בזמן לחץ, יש המערכת הזאת הכל כך מורכבת עם כל השדרוגים שלה, עומדת בפני משימה קשה מאוד, מה שקורה זה בעצם התפרקות כזאת שכל צד מושך לדרכו. שאנחנו חלק מהסיפור, היה ויכוח בין הבהביוריסטים ששלטו תקופת החושך של הפסיכולוגיה בארצות הברית, באוניברסיטאות האמריקאיות, כאשר רק בהביוריסטים יכלו ללמד פסיכולוגיה מדעית, כי שם היה ניסוי שאפשר לראות אותו בכלים אמפיריים, אבל אפילו הם נאלצו להודות שאין הבדל גדול בין הגדי הקטן הזה, שרק עכשיו קם על רגליו, ומה שאתם רואים כאן זה שני שולחנות שביניהם יש גשר של זכוכית, הם מכוסים בזכוכית שקופה לחלוטין, כך שהקרקע של הגדי הזה מוצקה מאוד גם כשהוא מגיע לכאן, אבל העיניים שלו מראות לו שמשהו חשוד שיש כאן עכשיו איזו נפילה, ולכן הוא מסרב לעבור למרות שהוא מעולם לא למד מהניסיון. אז אנחנו אומרים, הוא בא עם ידע שיש בתוכו. לא לעבור מעל למצוקים, לא לימדו אותו. התינוק הזה, התמונות שאחר כך הן מאוד נוגעות ללב, כן יעבור
שוב, אנחנו מוודאים שאמו אף פעם לא נתנה לו ליפול מהמיטה ושמרנו עליו, אז כאשר הוא יעלה על זכוכית כזאת, הוא כן יעבור אותה, את הסף שהיה נגמר בנפילה. כשהוא יהיה לגמרי באוויר, הוא יעשה את התנועה הזאת או יפרוץ בבכי. כלומר, אנחנו מבינים שיש בנו עדיין אינסטינקטים, אבל הם רודימנטים, כפי שאנחנו רואים באיברים האלה שהתנוונו. אני חושב שזה חשוב. ואולי עוד דבר מאוד חשוב, אם יצא לכם לקחת את הילד או הילדה לגן החיות, בגן החיות ברמת גן הם עשו דבר מאוד יפה, גם זה רעיון של קונרד לורנץ. מה גורם לילד להיות כל כך חמוד? מה גורם לברווזון, לפלפילון להיות כל כך חמוד שאנחנו רוצים לחבק אותם? אנחנו חושבים שזה הגודל, אבל זה לא נכון. יש סיפור... הפרופורציות. בדיוק, בדיוק. זה הסיפור הנוגע ללב של... בדיוק. הסיפור הנוגע ללב של קונרד לורנץ, איך הוא עשה ניסויים על ילדיו, והייתה לו איזה קופה קטנה מסוג למור, שהייתה חשוכת ילדים, והיא עשתה כמו שעושות זקנות תימהוניות, נשים עריריות שחוטפות ילד מהגלה כדי להחזיק אותו קצת, אז אותה קופה הייתה גונבת גורי כלבים שהיו גדולים ממנה, כדי לעשות להם פוציניו מוציניו. וכשהוא שם את בנו בעגלה, שהיה גדול פי כמה, את התינוק שלו בעגלה, שהיה גדול פי כמה מהקופה הזאת, היא הייתה יורדת ומלקקת אותו. אני מעדיף לא לבדוק איזה אישה בחר לו הבן של תומאס, הבן של לורנס, כשהוא גדל. אם זה היה אחד הדברים הראשונים שהוא ראה, וזה היה אחד המושגים הראשונים של אהבה אצלו. למה אני אומר את זה? כי אם תלכו לספארי, תראו שם לצד כל היצורים האלה, שמצד שמאל, כפי שאמרת, הם חמודים לא כי הם קטנים, הפיל יותר גדול מאיתנו, אלא בגלל הפרופורציות, אז יש שם גם שתי מראות, אחד לאבא או לאמא ואחד לקטן, מי יותר חמוד, והתשובה ברורה. ביולוג ידוע שלצערנו לימד אותנו פרק חשוב בביולוגיה דרך מחלת הסרטן שלו, כשכתב על זה מאמרים מאוד מאוד יפים. סטיבן ג'יי גולד עשה פעם ניתוח אתולוגי למיקי מאוס, ואנחנו מיד נשאל מה אתה מחפש בחיה שלא קיימת, שהיא מצוירת. הוא אומר, תראו איך אולפני וולט דיסני במהלך השנים הלכו אחרי הסכמה של לורנס. הגרסאות הראשונות של מיקי מאוס היו של עכבר עם פנים מחודדות. עם השנים הראש גדל ביחס לגוף, העיניים גדלו ביחס לראש כדי לעשות אותו חמוד. אני הרשיתי לעצמי להוסיף, כיוון שגולד הוא יהודי, הרשיתי לעצמי להוסיף את הדוגמה ההפוכה, שאינני יודע אם הוא היה מסכים לה. כאן אנחנו רוצים לעורר אהבה וחיבה ליצור הזה, אז אנחנו עושים אותו נאותני, אנחנו עושים אותו ככל שיהיה יותר ילדותי. מה קורה כשאנחנו רוצים להסני איזה יצור? אנחנו נזקין אותו, ובהחלט נהפוך את הבנות האריות האלה לנאותניות מאוד, עם צבעי פנים ממש ילדותיים, כדי להפוך את הזר... שלפעמים הוא יהודי ולפעמים הוא להפוך אותו לאיזה פדופיל שמאיים על הנקבות שלנו, דרך טובה של דמגוגים בכל הדורות, באופן אינטואיטיבי, ללכת לפי האינסטינקטים הביולוגיים. ואולי כאן נזכיר עוד דבר, קונרד לורנץ עצמו, שהיה אדם מאוד שנוי במחלוקת והסתיר את העבר הנאצי שלו לטובת מה שאנחנו מכירים כאיש שהטיף תמיד לשלום ולאחווה, הוא זה שהראה שאומנם יש לבעלי חיים אינסטינקטים, וגם לנו בני אדם יש אינסטינקטים שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם, אבל הנה דבר מעורר תקווה. האבולוציה לצד האינסטינקטים יצרה את האינסטינקט ההפוך, שהוא העקבה. עין, כף, בית, היי, כלומר האינהיביציה. אני רק שכחתי לציין כשדיברתי על על ההחתמה שבעל חיים בוחר לעצמו את הבן זוג לפי מי שגידל אותו, כך שאם זה בן אדם אז הוא יחפש בני אדם. סליחה ששכחתי לומר את זה, האיש שמגדל את האגור הזה לפני ההשבה שלו לטבע מקפיד, המגדל הזה, שהאגור לא יראה אדם שמאכיל אותו. תראו איזה מאמצים הוא עושה כדי שהאגור הזה יראה דמות של אמא אגורה או אבא אגור, כדי שכשהוא יגדל הוא לא יחפש את חברת בני אדם, אלא יחפש את חברת בני מינו. זה המקום לספר איך לפני הרבה שנים, כשעשיתי את הדוקטורט באוניברסיטה הזאת, והייתי מתגנב לפעמים לגן הקסום שמצד מזרח, ראיתי את המחזה שמעטים אולי ראו מימיהם, פרופסור היינריש מנדלזון, שהיה אז כבן 80, עבר בשבילי הגן, ואני התחבאתי מיד לאור מה שראיתי.
זכר צעיר של צבי ניגש אליו, עלה עליו מאחורה ועשה בו אקט ברור ביותר של הזדווגות. ואני זוכר שעמדתי ביראת קודש, לראות את אחד המלומדים הגדולים של מדינת ישראל, חתן פרס ישראל, דיקן פקולטה, מחכה בסבלנות לטבע שיעשה את שלו ולאותו צבי שהוכתם על בני אדם שיבצע בו את זממו. אבל אני רוצה להראות לכם את מה שאני, את הדבר המרגש שאנחנו רואים עכשיו. קונרד לורנץ חקר את התוקפנות, כי הוא היה מודאג, אולי בגלל העבר הנאצי שלו ואולי בגלל מה שהוא ראה או חווה על עצמו, הוא היה מודאג מהתוקפנות האנושית. ואז הוא אמר, שימו לב, אנחנו מדברים על האינסטינקט הרצחני בטבע, אנחנו שוכחים שלפעמים אנחנו רואים את הדבר הבא. בכלבי רחוב, אגב, לא תראו את זה, לא סתם יש איסור על גידול רוטוויילרים, על ריבוי של רוטוויילרים וכלבים אחרים, כי בהם כנראה הנטייה הזו הוחלשה במכוון, על ידי ברירה לא טובה. אבל בדרך כלל כלבי רחוב מלוכלכים, פראים, לא מחונכים, שחיים כך דורות, כאשר יש ריב רציני בין שני זכרים, לעתים רחוקות, אם זה באותו רחוב או באותה שכונה, לעתים רחוקות זה ייגמר בהרג. כי עכשיו הזכר המנוצח נופל על הארץ ועושה מעשה פרדוקסלי, הוא מגיש את הקרוטיס, את עורק הצוואר שלו למנצח, לכאורה עכשיו כל מה שהוא צריך זה רק להרוג אותו. וכאן אנחנו רואים את העובדה המפליאה שפתאום אנחנו רואים את הזכר המנצח, למרות שהוא מלא זעם, פתאום הוא לא יכול לעשות את זה. פתאום הוא לא מסוגל להשלים את זה, כי האבולוציה אמרה, אם אתם לא רוצים להיעלם מהעולם, כל גזע הכלבים, כל גזע הזאבים, מוטב שלצד השיניים החזקות שלכם, יתפתחו גם האיזונים והבלמים ההתנהגותיים. אנחנו לא רואים את זה, וזה הדבר המעניין. אם קניתם לילד אוגר או טוקי, יצורים כל כך חמודים, או אם תגדלו יונים, יונת השלום, בכלוב, אתם תראו שם רצח חסר רחמים או טבח ממש, מהסיבה הפשוטה, שליצורים התמימים האלה, אין להם שיניים חזקות, אין להם כלי נשק מאוד חזקים, מקורים שהורגים או משהו כזה, אין להם את העקבות נגד רצח. האוגרת אומרת, קנינו זכר או נקבה, והאוגרת אומרת, אחרי הזווגות נשכתי אותו פעם, פעמיים, שיבין, הוא לא רצוי כאן. אנחנו שמענו ציוצים בלילה ולא הבנו. אין לה עקבות נגד להרוג זכרים, מפני שבטבע הנשיכות הקטנות האלה מספיקות לגרום לו שיסתלק. הוא לא יכול להסתלק במקרה הזה, ולכן אנחנו רואים את העובדה המעניינת, שדווקא יצורים שאין להם כלי נשק חזקים עליהם, מסוגלים להרוג, בעוד שזאבים או רובים או בעלי חיים עם פיזיולוגיה שיכולה להרוג, להם יש את העקבות האלה. אתם מבינים עכשיו איפה נמצא המין האנושי בקבוצה הזאת? ודאי, ודאי. מי אמר? מכה קלה בכנף. זאת אומרת, אותו אדם שאמר את זה. אני חושב שאם הייתי אומר לו, בוא תהרוג חתול, רב אלוף, כן? הייתי אומר, בוא תהרוג חתול, אני אשלם לך כמה שאתה רוצה בידיים. אני חושב, בלי להכיר אותו, שאומר, אני לא יכול לעשות את זה. אבל מה שהוא עשה, כשהוא לחץ על כפתור, בלי לראות את התוצאות, אז אנחנו אומרים, יש בתוכנו איזושהי מערכת של מוסר, איזושהי מערכת של עקבות, שכנראה הטכנולוגיה עוקפת אותה. ואני רוצה להראות לכם את העקבה שאין מי שלא מכיר אותה. מי לא עשה את הטעות פעם של לצעוק על תינוק? נגיד לו, אסור, משהו כזה. מאותו רגע, הוא ינקום בנו, הוא לא ישכח לנו את הדבר הזה. אני חייב לציין שתמיד יש איזו נשמה טובה באזור, שתגיד בוא חמוד שלי, תעזוב אותו הוא רע ותסכסך עוד יותר, ובאותו רגע מתחשק לנו לעשות דברים אחרים. אבל זו עקבה. והנה העקבה שצריכה לעניין אתכם יותר. הילד הזה, אני מניח שעוד כמה חודשים, עוד שנה לכל היותר, כשיצמח לו שיער על הגוף, הוא כבר לא ירגיש כל כך בנוח. הגברים שבינינו יגידו, וואו, איזה כיף לו, וכך הלאה, אבל הוא עצמו לא ירגיש בנוח, אני משער, וגם האמא לא תרגיש בנוח עוד כמה זמן. אז הנה שני בני אדם, יפהפיים, מקסימים, אבל יש עקבה ביניהם, כמו העקבה שראינו קודם, לא להפנות את הזעם, את הכעס שלנו, ליצור קטן שממרר לנו את החיים, ששובר, שמלכלך, שמרעיש וכל זה, אלא כי הוא יפעיל נגדנו איזו עקבה, צריכות להיות בנו עקבות כאלה גם, לא להפנות את המיניות שלנו אל אלה שיש לנו איתם יחסים אחרים, יחסי הורות וכך הלאה. אני יודע שמיד תקפצו ותגידו, אז למה אני קורא כל הזמן בעיתונים על מקרים אחרים? ואני אדבר על זה גם. אנחנו מבינים עכשיו את פרויד, כשאנחנו שמים אותו בקונטקסט הזה, פרויד לא הכיר את המושגים של האתולוגיה, שצמחו בעצם באותה תקופה באוניברסיטת וינה, כשהוא כבר פיתח עמוק את התיאוריות שלו.
אבל אם אנחנו רואים איך הטבע לוקח לפעמים מבנה קיים אחד, רגל של לטאה והופך אותה לציפור, כלומר הטבע מאלתר כל הזמן, בלי סוף. זה היופי של האבולוציה. אנחנו יודעים שאין בה תכנון תבוני, כי אנחנו רואים שהיא כל הזמן יש בה אלתורים, ואלתורים שעושים לפעמים כך וכך. אז אנחנו מבינים עכשיו איך הטבע לוקח את האנרגיות האדירות האלה, כאשר מדובר ביצור שעד שיגיע לבגרות, אני מניח אפילו אצל הניאנדרטל או אצל ההומו ארקטוס, 10 שנים, 12 שנה או משהו, מתי הייתה התבגרות המינית שלהם? עדיין ארוכה מאוד. אז מה עושה הטבע עכשיו אם הוא רוצה קשר זוגי ארוך ימים לילדים, לצאצאים שעדיף שיהיה להם גם אם וגם אב? הוא ייקח את האנרגיות האלה של המציצה, שבתקופה ארוכה מאוד חייו של התינוק תלויים בהם. את כל הקטע הזה, מי שמסתכל על תינוקות, יכול לראות כמה הקטע של ריקון המעיים הוא כל כך חשוב לתינוק. כל הכאבים האלה, ההקלה האדירה הזאת שיש לו בסוף כשזה יוצא, החיוך הזה שמתפשט על פניו, אומר פרויד, הטבע כדי ליצור אנרגיה מינית כל כך גדולה, זה איך אני מפרש את פרויד, את הרעיון שלו של שלושת השלבים, הוא ייקח אנרגיה מכל מקום שיש לו, כי אנחנו צריכים עכשיו אנרגיה הרבה יותר גדולה, ליצור משפחה, ליצור קשר זוגי ארוך טווח, כדי שיאפשר ללדת ילדים. אז אני חושב שזה מה שמסביר מדוע אתם רואים בפרקטיקה שלכם, במיניות הבוגרת, כל כך הרבה צדדים, אוראליים, אנאליים וכאלה, לצד השלב הגניטלי, שהם אלה שיוצרים את הסימפוניה הכל כך מורכבת הזאת של המיניות האנושית. וכמובן את העניין של בחירת האריות, את האדיפוס, את הנוכחות המתמדת של דמות ההורה או דמות בוגרת אחרת שהייתה לטוב ולרע בזמן התפתחותו של הילד. אני תיארתי צד אחד של מחקר ההתנהגות האנושית לאור האבולוציה. והנה קמו לקונרד לורנץ, קמה אסכולה שהתנגדה לו בחריפות. אסכולה מדעית יותר, שעסקה במתמטיקה ובחישובים, ואמרה, בדרך כלל נהוג לחשוב שלורנץ היה מאוד פסימי. למה אתה מייחס לביולוגיה, לאבולוציה, חשיבות כל כך גדולה? אתה מתעלם מהחינוך, אתה מתעלם מהסביבה, אתה מתעלם מכל כך הרבה דברים. למה אתה מייחס חשיבות כל כך גדולה לאבולוציה? אז אנשים אמרו שהוא פסימי. והנה קמה קבוצה של מדענים, בין הבולטים בביולוגיה, ואמרו שלורנץ הוא אופטימי מדי. כשהוא מדבר על התוקפנות האנושית, הוא מאוד אופטימי אם הוא חושב שהעקבות שלנו די בהם, אם נדע איך לפתח אותם, אם נדע איך לנהל אותם, הן אלה שיכולות למנוע את הרצחנות האנושית. והנה התרגיל של ריצ'רד דוקינס, שאנחנו גם שומעים עליו בחדשות בהקשרים אחרים, ואדוארד וילסון, שבשנים האחרונות נסוג מהטענה הזאת, אבל היא עדיין מאוד מעניינת. דמיינו לעצמכם אותי כאן הולך בג'ונגל, ואיתי עוד שני תאומים שלי, כאילו אני אחד משלישייה, אני מבין שאין שלישיות הומוזיגוטיות אצל בני אדם, אבל נניח שלצורך זה אנחנו הומוזיגוטים, כלומר יש לנו את אותם גנים. ועכשיו אני הולך דווקא בשקט, אבל שני אחיי שמאחריי שרים איזה שיר עליז כזה, בקולי קולות. והנה אני, שאני כמה עשרות מטרים לפניהם, אני רואה את הטיגריס הזה ישן, ועכשיו נניח שההתנהגות שלי לא נובעת מחינוך או מספרים שקראתי או מפילוסופיה או מהשקפת עולם, אלא שהיא נקבעת על ידי הגנים שלי. נניח שאני יצור די פשוט, שיש לו גנים כאלה. אז נגיד, יש גנים שעושים אותי פרייר, שאז אני אצעק נמר, ואז כמובן שני הסתומים האלה יפסיקו לשיר ויברחו לכל צד, אבל אז הנמר יתעורר ויגיד, נכון, תודה, אני נמר ואני גם רעב, ויוכל אותי. אז זה הגן של הפרייר או הגן האלטרואיסטי, ואני יכול להיות מניאק, הגן האגואיסטי, שאני אסתום את הפה, קוף אותו, שיוכל אותם, ואני את חיי הצלתי. ועכשיו השאלה של דוקינס, והנה עוד מקרה שבו התגלה צורך בתיקון של תורת דרווין. דרווין סבר תמיד שאנחנו עושים הכל כדי לשרוד, והנה כאשר אנחנו עושים במקרה הזה את החישוב, להזכירכם, זו שלישייה הומוזיגוטית, מה האינטרס שלי במקרה הזה? בג'ונגל הזה מסתובבים 300% מהגנום שלי. אם אני אהיה מניאק, סוציומט, אני אציל 100% מהם. אם אני אהיה פרייר, אני אציל 200% מהם. כלומר, הצאצאים של התאומים שלי הם כמו הצאצאים שלי לכל דבר ועניין, מבחינה ביולוגית. מי יישאר בטבע עכשיו? דווקא אלה
הנה התאבדות בטבע, הנה מקרים שהתאבדות מקבלת פרס בטבע כאשר יש עותקים אחרים של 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 אותו אורגניזם. זה מאפשר לנו להבין תופעות מוזרות, נאמר כמו הדבורה הזו שעקצה אותי. כואב. ועכשיו אני רואה את המפגרת הזו על הארץ, והיא תמות עוד 20 דקות, כי היא השאירה את, את העוקץ שלה אצלי. אז אני אומר, הבלה, לי כואב, את הולכת למות, מה הרווחנו מזה? והיא אומרת, תסתכל על עצמך, מה אתה חושב היה העוקץ? אני לא יודע אם מישהו מכם יצא לו לראות את זה, העוקץ הזה עושה slow release, כמו אצלכם הרופאים. כלומר, הוא פועם כדי, זו מין שקית כזו שפועמת לתת את הארס במנות קטנות, כאילו להגביר את האפקטיביות שלה. אז אני מסתכל על הדבר הפועם הזה, ואני אומר לה, במפגרת, מה יצא לך מזה? והיא אומרת, הדבר הזה שפועם אצלך, מה אתה חושב שזה, אם אתה יודע אנטומיה? זה הרחם שלי, אני עקרה. האבולוציה הפכה את האוויפוזיטור שלי, את מה ש... את שק הביצים של החרק אצל הדבורה הזאת לשק ארס. מי יולד בשבילי? אחותי, המלכה. לפעמים היא התאומה שהגנים שלה זהים ב-100% או ב-80%. אם אני עכשיו אתן לך להתקרב שם ולאכול את הדבש שלה ואני את חיי אציל, מה עשיתי? לא יישארו לי ילדים. בכך שאני עכשיו נתתי את חיי, הנה הילדים שלי עכשיו מסגשגים, כי לקחתי לך את החשק, ודאי אם יתאבדו עליך עוד כמה, מי להתקרב אל הכברת. האם אתם מבינים את זה שבעצם זה מכריח אותנו לחשוב, הדבורה היא לא בעל חיים. הנחיל כולו הוא בעל חיים. הקן כולו הוא בעל חיים. הדבורה במקרה הזה הוא תא. לא שונה בהרבה מהמוגלה שיש לי כאן עכשיו. מה יש לי כאן? הרבה לאוקוציטים מן הסתם שהתאבדו, הרבה תאי דם לבנים שהתאבדו על החיידקים. למה אתם מתאבדים? אז הסברנו את זה קודם. הם אומרים, אני לא יכול להתרבות. תאי הזרע הם אלה שמתרבים בשבילי. בעצם ההתאבדות שלי, עכשיו אני מציל את תאי הזרע, ואני מבטיח את המשך הקיום שלי. וזה מחזיר אותנו עכשיו אל משהו מאוד חשוב במיניות. לורנס סבר שבאמת האבולוציה הופכת אותנו לרצחנים, אבל שיש לנו עקבות שמונעות את זה. ובאו הסוציוביולוגים ואמרו, סליחה, ישנם מקרים שבהם האבולוציה תיתן פרס לא רק לרצח בתוך המין, אלא לרצח שבעינינו המתואב ביותר, רצח של ילדים או של תינוקות. האריה הזה הוא זכר בודד, לפי מה שאמרנו קודם. די בזכר אחד כדי להפרות קבוצה די גדולה של לביאות ולדאוג לצאצאים שלהם. הבעיה היא שהקדנציה של אריה בראש הלהקה היא קצת פחות ארוכה מזו של ראש ממשלה בישראל. ודאי של הנוכחי, בערך כארבע שנים. ועכשיו החישוב שלו הוא מאוד פשוט. זאת אומרת, בסוף השנים האלה כבר העיניים לא טובות, אוסטאופורוזיס, הפרקים כואבים, מהר מאוד אחד מהזכרים המתוסכלים שסולקו יריח כאן הזדמנות, וזה נגמר תמיד לא טוב בהדחה או ברצח של הזכר, ועכשיו יש זכר חדש. ועכשיו הזכר הזה, השיקול שלו מצמרר ממש. רוב התינוקות החמודים כאן הם של קודמי הסנו, וכל עוד האימהות מניקות אותן, לי לא יהיו ילדים. וגם השעון שלי מתקתק וגם השעון שלהם. אני חושב שאני בן אדם חזק, אבל זה אחד המקרים שבהם ב-National Geographic אני מסיט את המבט, כשאני רואה את הזכר הזה מטייל בכל האזור ומחפש גורים, הוא אפילו לא טורף אותם, ונותן להם את הנשיכה הקטלנית הזאת בעורף. האימהות עושות כמיטב יכולתן להחביא אותם, אבל אלה שמאבדות את הגורים, גם הן לא יכולות להתאבל הרבה זמן. הן מתייחמות בתוך זמן קצר, וההרמוניה חוזרת עד למעגל הבא של שפיכות הדמים. אולי יש לנו קצת זמן, אומר שמחקרים, אם אתם יודעים שנשים מסיבה לא ברורה, הן הבולטות ביותר בחקר הפרימטים, בחקר הבני דודים שלנו. השימפנזה, הגורילה, האורנגוטן, אז ג'יין גודול שחקרה את השימפנזים, מי זו שחקרה את הגורילות, מיד אני אזכר, ובירות הגלדיקס שחקרה את האורנגוטנים. והן אלה, לפחות במקרה של השימפנזים, שהוכיחו שהמין הקרוב ביותר אלינו, השימפנזה, בתוכו הרצח בתוך הלהקה הוא קיים, וההסבר הסוציו-ביולוגי אפילו שם הוא מאוד בעייתי. אבל קבוצה אחרת של חוקרים, שוב, אשתו של קונסול בלגיה, אם אינני טועה, בזעיר, הביאה איתה כמה שימפנזים שעד אז חשבו שהם תת מין אחר,
קראו להם הבונובו, וכיום מקובל שזה מין אחר. ושם מתברר שלפחות עד עכשיו, שהרצחנות בתוך המין, כפי שאנחנו רואים אצל השימפנזה, לא קיימת אצלם, אבל יש שם משטר מטריארכלי, ושם אנחנו רואים מוסד אנושי אחר. אנחנו מדברים על 98% הדמיון של הגנים, גם של השימפנזה וגם של הבונובו. זה היונק היחיד הידוע לנו שעושה סקס לא רק לרבייה, אלא בתמורה לאוכל. כלומר, מה שאנחנו מכירים כזנות, אלא כדרך להסדרת יחסים, כדרך להרגיע מישהו, כדרך לשכך מריבות. כלומר, החבר'ה האלה עושים מין במהלך היום, בשלל תנוחות, כולל הומוסקסואלי, לסבי, פדופילי. אצלם המין הורחב הרבה מעבר לרבייה, מה שמזכיר אולי שכאשר אנחנו עלינו על המסלול הזה מדמויי הקופים אל בני האדם, יכול להיות שיש לנו משהו משותף לפחות במובן הזה. מה שעושה הדומסטיקציה לבעלי חיים, שימו לב לברכייה, לזכר ולנקבה האלה שמצד ימין, ולברווזי הבית שמשמאל, שימו לב לג'מוסים או לתואים האלה מצד ימין, כל כך חזקים, כל כך בריאים, ולפרות, חייבים לומר, המטומטמות האלה מצד שמאל. מה שקורה כשהביות גורם לניוון של כל כך הרבה כישורים אחרים לטובת היכולת רק להתרבות כמה שיותר ולהביא כמה שיותר בשר. וכמובן זו שאלה שצריכה להטריד אותנו. אנחנו, שוב, לפחות, זה הרעיון של הפקולטה הזאת. אמרנו לאבולוציה, סלקי ידייך ממה שקורה לצאצאים שלנו. אנחנו לא רוצים שילדים ימותו מבעיה גנטית כזאת או אחרת, אבל מה אנחנו עושים אם אנחנו לא רוצים להגיע לתוצאות האלה של הדומסטיקציה שאנחנו רואים כאן? והרשה לעצמי לומר עוד שני דברים לפני סיום. אני מאוד ממליץ על הספרים של נורמן דויג' ואולי אומר על תחום מרתק שמתפתח בשנים האחרונות. הנוירופסיכואנליזה היא צירוף של שני דברים שונים לחלוטין. אנחנו מכירים את הפסיכואנליזה כתיאוריה מיושנת יחסית, שבמשך שנים התפתחה מחוץ לאקדמיה עם טענות, די אם נזכור את הטענות הביזריות של פרויד על האורגזמה הנשית ועל המיניות הנשית, טענות שהתפתחו בעולם הזה של חדרי הטיפול, של היחסים של האחד לאחד, בלי ביקורת אקדמית, בלי ניסויים מבוקרים וכך הלאה, ולמדנו לזלזל בהם לפעמים בצדק. ומהצד השני בא מחקר המוח, שאומר אפשר להסתכל למה שהוא הבסיס החומרי של נפש האדם, אל המוח ברזולוציה הולכת וגדולה באופן בלתי פולשני, MRI, PET-SCAN וכל הדברים האלה. ואז צמח תחום חדש כי התברר שחלק מהטענות של פרויד, הרי דיברנו עליהם קודם, על הטענות הפסיכואנליטיות כגון השלבים הפסיכוסקסואליים או החשיבות של ההחתמה ההורית בהתנהגות המינית, ראינו את זה אצל בעלי חיים, יש לנו סיבה טובה לחשוב שזה המצב אצל בני אדם. והנה הדבר שאומר דויג' על התופעה המאוד מרתקת הזאת שעליה דיבר פרויד, והכל כך בעייתית, ואי אפשר שלא לחשוב על מה שאנחנו שומעים בחדשות בימים האלה. יש מטפל ויש מטופל. זה פסיכולוג, זה עובדת סוציאלית, זה פסיכיאטר, זה כל מטפל אחר שמוצא את עצמו יחד עם אדם אחר, בין המין השני, בין אותו המין, יושבים פעם אחר פעם ויוצרים פגישה, והפגישה הזו היא מאוד עמוקה. והם מדברים זה עם זה, המטופל מספר למטפל על דברים שהוא לא יספר לאף אחד. והנה פעם אחר פעם מופיעה התקלה הזאת, שהראשונים שנתקלו בה ברחו ממנה וניתקו מגע, ופרויד ואלה שאחריו התעקשו להישאר שם ולראות מה קורה, וברוב המקרים, בואו נקווה, הצליחו לא לנצל את זה לרעה, אלא להוציא מזה משהו. נוצרת העברה. הוא אוהב אותנו, הוא שונא אותנו, הוא אוהב אותנו ושונא אותנו באותה מידה, הוא לא יכול להפסיק להתעסק איתנו. בכל טיפול שיש בו משהו קצת פסיכודינמי, זה מופיע אפילו בטיפולים הקוגניטיביים, אבל בוודאי כשיש יחס של אדם לאדם, מופיעה התופעה הכל כך מוזרה והכל כך בעייתית הזאת. לפתח אתה תרובץ, יש התאהבות, יש שנאה, ועכשיו לזה קרא פרויד העברה, ועכשיו מתבקש מה עושים עכשיו נגד התגובה שלה, העברה הנגדית. איך אפשר לשמוע מבן אדם יום אחר יום כמה שבא לו עלינו, כמה שהוא מת עלינו, כמה שהוא נדלק עלינו, ולא להרגיש מגורים? או איך להגיב למי שמסביר לנו כמה שאנחנו מטומטמים ובלתי נסבלים, בלי שלפחות פעם נפלות תסתכל על עצמך. ובמידה שפרויד הצליח, או אחרים הצליחו, אמרו,
ככל שלא תעשה כלום, תגלה דבר מעניין. וזו הייתה הטענה הפסיכואנליטית, שאחר כך הפכה לטענה הפסיכודינמית, שהופכים את הדבר הזה שנוצר מאליו, לא תרמנו לו כלום, לא עשינו כלום, לא היינו אמורים לעשות כלום, והנה הוא מתפתח. אדם מבוגר, לא הגיוני בכלל. סטודנט יפה, צעיר, במלוא עונו מתאהב בפסיכולוגית שיכולה להיות סבתא שלו לפחות, והוא מתאהב בצורה מטורפת. מה עושים עם הדבר הזה? כאן באה הטענה שלא ניכנס אליה, שאם נדע לא לעשות, נראה שפתאום מי שלא הצליח להיזכר באופן שכלתני בדברים שהיו לו, עכשיו בחוויה הזאת שהוא עובר, הוא עובר את זה מחדש. אבל הנה מה אומרת הנוירופסיכואנליזה לדבר הזה, בעיניי זה אחד הדברים הכי מרתקים. המושג היום שבעיניי הוא כל כך מעורר תקווה, ולכם כמטפלים מיניים, אני מותר לי גם לומר משהו אישי, על בשרי חוויתי את זה, שגם אדם מבוגר יכול, כשאנחנו חושבים, אנחנו אומרים לו, זהו, כזה אתה, ותקבל את זה, ופתאום הוא מגלה שמופיעים בו דברים חדשים, יכולות חדשות. מה אנחנו מחפשים כאן? דיברנו על learning, הביהביוריסטים הפחידו אותנו שנים, הכל זה learning, נכון? ובאה הנוירופיזיולוגיה ואמרה, הנה, שני תאי הצב, קנדל, יש יותר, נוצרה סינפסה ביניהם, neurons that fire together, wire together, זה היה הרעיון הגדול של הב, שאחר כך קנדל קיבל עליו פרס נובל. גירוי, תגובה, גירוי, תגובה, למדת לעשות משהו, המגע, הסינפסה עכשיו תהיה חזקה יותר, סידן, לא יודע מה יהיה שם, ועכשיו הסיכוי שהדבר הזה יחזור על עצמו יותר גדול, או סינפסות שנפתחו ויש הכחדה של ההתנהגות הזאת. כך ידענו. מסתבר שחלק, מה עושה הפסיכותרפיה בעצם, אם היא מצליחה? Unlearning. אתם באים עם צורות התנהגות, אובססיביות, קומפולסיביות, ביחסים הבין אישיים, שאתם כבר שנים עושים אותם. ובא מישהו ואומר, אוקיי, הבנו, ועכשיו בואו נראה איך לא עושים את זה, איך אנחנו לא נופלים לזה. למידה חדשה, כדי ללמוד משהו חדש צריך to unlearn את הישן. אני חושב שזה מרגש מה שמגלה הנוירופסיכואנליזה בשנים האחרונות, שכשאנחנו מאוהבים, זה הזמן הכי טוב לשכוח דברים. אני חושב שזה פשוט מרתק הדבר הזה, שפתאום מין ניסוח של פרויד ופרנצי וכל האחרים, אנשים אכלו זה את זה, היו טרגדיות, אני נכנס פה לסיפור ארוך מאוד, מי שקורא את סיפור החברות בין פרויד ופרנצי, כששני אנשים זקנים כבר, אחד מהם חולה הולך למות והשני ימות לפניו והוא לא יודע את זה. מורה ותלמיד נפגשים ושני זקנים והמורה בכעס, פרויד, הפנאטי הזה, יסובב את הגב ולא יגיד לו שלום אפילו ולא יושיט לו את היד. מה פתאום אתה מנשק ומחבק את המטופלים שלך? אתה הורס את המקצוע שלנו ואפשר להבין אותו. ואפשר להבין את פרנצי שאמר, אני מנסה להיכנס למקום הזה, שבו משתחררות אנרגיות כאלה אדירות, שאולי, אם תסמכו עליי, שאני לא אנצל את זה, הוא עשה כמיטב יכולתו שלו, ובגבורה שלא תאמן. אז אני יכול ליצור דברים חדשים. אני חושב על השחרור המיני היום שנעשה, ועל בני הנוער. אנחנו שומעים היום את המיניות בחדשות, עושה דברים כל כך לא טובים. ואני מנסה לחשוב מאיפה זה מתחיל. ואני מנסה לחשוב מה קורה למי שעומד לתת הסברה מינית לילדים ולילדות. ואני שואל את עצמי, האם ייתכן שיותר מדי זהירות פמיניסטית גורמת לנו לא תמיד לומר לילדה את מה שהביולוגיה אומרת? ואתם שמים לב כמה הקול שלי נעשה מהוסס עכשיו, כי אני מדבר נגד עצמי אפילו. אני מחכה לקפה. אבל אני שנים בחדר הזה, תודה, תני לי לראות מה, שנים דיברתי בחדר הזה, נגד הרדוקציוניזם הביולוגי המוגזם. אנחנו לא ביולוגיה, אנחנו יכולים לעשות דברים שהם מנוגדים לביולוגיה שלנו. אבל אני כן רוצה לומר לכל ילדה, שכאשר הילד שאת יוצאת איתו, את אוהבת אותו והוא אוהב אותך, אל תשכחי אפילו לרגע, שבגלל ההבדל הכל כך תהומי, באנטומיה ובציטולוגיה, ובגלל העובדה שגם כשהיית תינוקת חמודה ומתוקה, כבר הייתי עם הביציות שלך. תראו, ההבדל הזה הוא, אני מודה, הוא לא מפסיק לשגע אותי. זה הבדל ביולוגי כל כך תהומי. מה הבעיה לומר לה? אתם תחפשו דברים שונים. את חושבת שהוא אוהב אותך, את אוהבת אותו. כל אחד מכם רוצה משהו, אבל זה שונה. ילדים רוצים דברים אחרים. מאוד חשוב ילדה שתדעי לומר לא. הסיבה שאני אומר את זה, זה שאני שומע, לא שאני מחנך או משהו, אבל מגיעים לאוזניי יותר ויותר דיבורים על
בני נוער משוחררים מאוד, שבהם אנחנו רואים שמהשחרור הזה הבנות יוצאות פצועות, הבנות יוצאות פגועות בגלל חוסר ההבנה הזה, שהוא רוצה משהו ואם לא תתני לו אז הוא לא ייתן לך את מה שאת רוצה. למה לא לומר להן מהתחלה? לא, תלמדי לומר לא, זה הדבר הכי חשוב. זה הדבר הכי חשוב כי כזאת את. ואני מתרגש כי לגמרי במקרה, אני ראיתי משהו לפני כמה ימים שאני מקווה שלא יתרגש יותר מדי כשאתאר לכם אותו. יש לי תרנגולות בחצר. אני חושב שמי שאוהב חיות, אפשר לאהוב כלבים, אפשר לאהוב סוסים, לאהוב תרנגולות, הם לא העיפרון הכי מחודד בחיות המשק. מי שניסה פעם לחלץ תרנגולת שנתקעה באיזה מקום וצועק, אוי מטומטמת, זה לטובתך, תבואי רק מפה. אין לנו הרבה כבוד אליהם. אני אוהב את הביצים שלהם ואני מחבב אותם. אבל מה שלמדתי רק לפני כמה ימים, ואתם שומעים את זה מחדש, ויכול להיות שאם אני אחשוב על זה הרבה הרבה ממה שאמרתי כאן, הוא יהיה לא נכון. יש לי רוד איילנד, והבאתי שתי פרגיות אליי לחצר, שיש בה כבר יותר, שני זכרים ועוד נקבה, ועכשיו קרה דבר נורא. במשק החי אנחנו רגילים לראות אלימות, אנחנו רגילים לראות רצח, כאן לא היה רצח, כאן היה אונס, כלומר הזכר טבע, שני הזכרים טבעו את בעלותם על הנקבות האלה. אז זה לא דבר מאוד מסוכן. יחד עם זה, הצעקות של התרנגולת כל כך דומות לצעקות של בן אדם. הן כל כך דומות לצעקות של אדם סובל, שגם אדם, אם הוא עובד במשק עם סוללת פיתום, לא אכפת לו מכלום, כי כבר זה מטמטם את המוח, הדבר הזה. אבל כשמדובר בתרנגולות עם שמות, שביתי כבר מכירה אותם בשמותיהם ועושה להם פוציניו מוציניו, אני לא יכול שלא להרגיש את הסבל הזה. ואז כשניסיתי להפריד, עברו 3-4 ימים, והאומללה הזו מתחבאת לה באיזה פינה, והזכר כל הזמן מחפש אותה. היא צורחת, ואני לבושתי מצאתי את עצמי אומר, מה כבר הוא רוצה ממך? הוא לא רוצה להרוג אותך. ובזה אני רוצה לסיים. אני מאמין שבאותו רגע, תהום מאוד גדולה חוצצת לא רק ביני לבין התרנגולת הזאת, אלא ביני לבין אולי כל הנשים כאן. אולי יש כאן משהו. האבולוציה אמרה, אל תתני לו. אל תתני לו. אבל אולי חלק מהתחושה שלנו, מתחושת האוטונומיה שלנו, מתחושה שזה גרוע מרצח מה שהזכר הזה עושה. כשמישהו מהצד מסתכל ואומר, מה הוא כבר רוצה לעשות? הרי מתישהו אתם תהיו חברים והכל. אני עכשיו מבין שלא הבנתי איזה דבר מאוד חשוב, ושמי שהבין את זה לפניי לפני הרבה שנים, ותיקחו את זה איתכם לפרקטיקה. אני בחור ישיבה לשעבר, אז זה למה אני חוזר לדבר הזה. מה אמר רב חיסדא לבנותיו ערב נישואיהן? נקית מרגנית אבחד הידה וחור אבחד הידה. הבעל שלך ביום הראשון, בלילה, ביד אחת יחזיק במרגנית וביד השנייה בחור. מרגנית אחווה להון, וחור עלה אחווה להון, עד דמצטערן והדר אחווה להון. תתני לו, בזה תתני לו, אבל לגשת אל החור אל תתני לו, עד שיסבול, עד שיתחנן ואחר כך תתני לו. אני חושב שזו עצה מגושמת, גסה מאוד, אבל היא מבטאת יותר רגישות למורכבות של המיניות האנושית ממה שלפעמים אנחנו יכולים לבטא. אז אין שורה תחתונה בהרצאה הזאת שלי, כמו שתמיד אני עושה כשאני בא לכאן מדי שנה. אני מביא אני חולק איתכם מחשבות מהביולוגיה, מהאבולוציה, על המיניות שלנו. להגיד לכם שאני יודע בדיוק מה להפיק מזה, אני מעדיף לשמוע אתכם. תודה רבה לכם.